שמאל מונחת, רגל ימין אלינו, אל החזה, אל המצח, מתחילות לפרוס את החוליות שלנו בחזרה על המזרן, אחת אחרי השנייה לאט לאט, שתי הידיים מקרבות את רגל ימין אל המצח, אל החזה, רגל שמאל מתיישרת ומתארכת וצפה מעט. יד ימין עוברת אל הקרסול הימני ויד שמאל נשארת בחלק הפנימי של הברך. עוד מושכות את רגל ימין אלינו, מחליפות רגליים וידיים בהתאמה. שמאל אל הקרסול, רגל ימין אל הברך. ומחליפות ימין לקרסול, שמאל אל הברך. ומחליפות, ובואו ניכנס לקצב. לוקחות אוויר מחליפות, לוקחות אוויר מחליפות, מוציאות, מוציאות. לקחת, לקחת, להוציא, להוציא. לקחת, לקחת, להוציא, להוציא. לקחת, לקחת, להוציא, להוציא. עוד אחרון, לקחת, לקחת, להוציא, להוציא. שתי הברכיים אל בית החזה. סטודיו אונליין. סטודיו לאימוני כושר המתבצעים במתכונת אונליין בלבד, המורכב ממאמנות ומתאמנות שכולן נשים.